אז איך זה בין שמיים וארץ, ברוך? נעים מאוד, נחמד. קודם כל, לא מסוכן? אתה נמצא במקום שאתה יכול להשקיף מלמעלה על כל העסק הזה, ומלמעלה כולם נראים נורא נחמדים, וכולם שווים, וזה נדמה שממש אתה נמצא בעולם נחמד ויפה. אומרים שזה ספורט של אנשים טובי לב, זה נכון? לא, אני אגיד לך, בספורט הזה למשל, אני יכול להעיד על החברים שלי. יש לנו אגודה, באגודה יש קרוב ל-600 חברים. המספר שלי, אם אני לא טועה, זה 126. זאת אומרת, הרבה אחריי הגיעו אנשים, התחילו לרחף. כן, אבל לא בגילך. נדמה לי שאין בעולם מישהו בגיל 75 שמרחף בעולם זה ניתן לוויכוח, זה אי אפשר לבדוק. בישראל אף אחד עוד לא רוצה להתחרות על התואר הזה. אנחנו ביקשנו... ואני מרגיש בסדר גמור בזה. אנחנו ביקשנו את בני כרמלי, הבמאי שלנו, אתמול, לצאת לצלם אותך מרחף עם מצנח הרכיפה. הנה הקטע, ותוך כדי צפייה, אתה גם תסביר לנו מה אנחנו רואים. אפשר לראות את זה על המסכים. הנה זה. הנה אתה לפני העלייה, ואתה קושר לעצמך. זהו המצנח? לא, זה המצנח. עכשיו אני נמצא בשלב של התארגנות. המצנח... תמשיך. כן. המצנח מונח לפניי, ועכשיו הבדיקות האחרונות. אם אתה לא קושר את עצמך מספיק טוב, יש בעיה. ועכשיו המצנח עולה למעלה, כפי שאתם רואים, תנאים לא היו קלים, צריך היה שמישהו יחזיק אותי מאחורה. כל זה קורה בחוף נתניה, נכון? זה בחוף נתניה, כן. וברגע שהמצנח עומד מעליי, דחיפה קלה מאחורה ואני יוצא לאוויר. מי שדחף אותך זה הבן שלך? לא, זה היה אחד מהחברים, במקרה זה היה אחד מהמורים של בית ספר אריבה בנתניה. כמה זמן אתה שוהה באוויר במקרה הזה? בלי הגבלה, זה תלוי לפי הכושר. אפשר, כשיש תנאים טובים אפשר להיות שעות באוויר. ולטייל לאורך הטיילת מצפון לדרום ובחזרה. היו כמה מקרים של תקלות, של אפילו תאונות שנגמרו ב... הנה תראה, פה זה ממש תמונה יפה מאוד כמעט מעל המלון. עכשיו אני מגיע לנחיתה. אתה יכול לשלוט באופן מלא במצנח? בהחלט. ובכל זאת... אתה לא יכול, אתה חייב לשלוט, אם אתה לא שולט זה... איזה נגיעה פשוטה. ישר על הרגליים. ובכן, הספורט הזה... לא קרה לך אף פעם שנפלת לא טוב? קרו מקרים, כן, אבל בדרך כלל זה ספורט שהוא לפי הערכתי הרבה יותר בטוח מה שלנהוג באוטו למשל. זה אתה אומר כמי שהיה מורה נהיגה. נכון בהחלט. היות בנהיגה אתה יכול להיות נהג מצוין. אתה תלוי באחרים. וזה תלוי באחרים. אם מישהו נכנס בך כשאתה נהג המצוין נוסע לפי כל הכללים במקום הנכון, במהירות הנכונה, אז אתה בתאונה קשה. כשאתה טס באוויר, אתה אחראי על הפעולות שלך. אם אתה עושה אותם נכון, אף אחד לא יתנגש בך. הזכרת קודם את הבן שלך, הזכרנו גם. כן. רעייתך אוהבת את הספורט הזה שאתה עושה? להגיד שהיא אוהבת את זה, היא משלימה עם זה מחוסר ברירה נגיד, כן? אבל היא פשוט אישה נבונה ויודעת שלהתחיל לעשות פייט על דבר אבוד, זה לא מנצח אפילו. ואני מעריך את זה מאוד. אני גם הבטחתי לה מצד שני בגילי להשתדל מאוד מאוד זהיר להיות, ואני מקיים. עד מתי תעשה את הספורט הזה? אני עושה אותו כבר 5 שנים. התחלתי בגיל 70. זה מצא חן בעיניי. ואני ממליץ לך, אם אתה תסכים, בשם החברים מהאגודה מנתניה, נזמין אותך. שאני אבוא לקפוץ גם כן שם? נזמין אותה. לא, יש לי כמה אנשים במקצוע שהיו שמחים לראות אותי קופץ לא, תראה, אבל אני יכול להבטיח לך שפה
בטיסה זוגית כזאת עם מדריך מומחה, לא יקרה לך שום דבר. אפילו אם תרצה, זה לא יקרה לך שום דבר. וזאת תהיה לך חוויה לכל החיים. אתה הגעת לזה אחרי שעשית כבר סקי בעצם, בשלג. אם אתה תסכים לזה, אני מבטיח לך שאני ארחף על ידך, וזה ייחשב ככבוד לי. הכבוד יהיה שלי, אבל כנראה גם הסכנות. עדי, יכולת להיגמל באמצעות מצנח רכיפה במקום כל המרכז גמילה הזה, אה? לא מושך אותי העניין. אם היה מושך אותי הייתי מנסה. אבל תראה, הנה אדם, בן 75, מצא לעצמו עיסוק. סקס מעניין אותך, סליחה על השאלה? כן, בהחלט. בהחלט, אבל אני מבין, אולי אני מבין לא נכון, אבל הסקס של ידידי מצד ימין הוא מין ספורט כזה, כן? אני חושב כמה שיותר וכמה שיותר אובייקטים, אז זה כבר ספורט. זה צריך להפריד. למשל, אני לא מסוגל לעשות את הסקס כספורט. אני עושה סקס כסקס, ויש לזה טעם משלו, ויש לזה חשיבות משלו, ומקום משלו, ואובייקט שלו. אבל לעשות סקס, לעשות ספורט, אני חושב שבאיזשהו מקום אתה מפסיד הרבה. היות וזה מפסיק להיות סקס מהנה ונהדר, וממלא את האישיות שלך, זה מין עבודה ארוך, מה זה? תראה, יכול להיות שבגיל 75 אני אדבר אותו דבר. יש לי עוד כמה שנים עד גיל 75.